נפתור כעת את שאלה 5 בבגרות 2024 חשמל. חלקיק בעל מסה M ומטען חיובי Q נכנס לאזור מלבני AKCD שבו שורר שדה מגנטי יחיד B1 שכיוונו מאונח לדף. החלקיק נכנס לשדה המגנטי בנקודה M במאונח לצלע AK ויוצא ממנו בנקודה N במאונח לצלע KC. בשאלה כולה יש להזניח את השפעת כוח הכבידה. כאן נתונים לנו מהירות הכניסה של החלקיק, מטענו, גודל השדה המגנטי השורר באזור וזמן השהייה של החלקיק בשדה המגנטי, ואנו צריכים למצוא בסעיף א' את כיוון השדה המגנטי B1. עכשיו, אם נסתכל על השרטוט, אנחנו רואים שהחלקיק נכנס למלבן במהירות שכיוונה ימינה, ואם נסתכל הוא סוטה כלפי מעלה. זאת אומרת, פעל עליו כוח מגנטי כלפי מעלה. עכשיו, אם נעשה את כלל יד ימין או כלל יד שמאל בהתאם למה שלמדתם בבית הספר, אז אנחנו נראה בעצם שהשדה כאן הוא אל תוך הדף. אז B1 כיוונו לתוך הדף. בסעיף ב' אנחנו צריכים לחשב את מסת החלקיק M. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על התנועה של החלקיק, בגלל שהוא נכנס במאונח ויוצא במאונח, אפשר לראות שהזווית כאן היא 90 מעלות. כלומר, הוא מבצע רבע זמן מחזור. עכשיו, אנחנו יודעים שזמן מחזור בתנועה מעגלית נתון בביטוי 2 פאי R חלקי V. בנוסף לכך, אנחנו יודעים שכאשר חלקיק נכנס לשדה מגנטי הוא מבצע תנועה מעגלית קצובה. זאת אומרת, לפי החוק השני של ניוטון מתקיים ש-FR שווה ל-MAR. הכוח המגנטי הוא בעצם שקול ל-mv בריבוע חלקי r, והכוח המגנטי הפועל על חלקיק שנע במטען בשדה חשמלי זה qvb שווה ל-mv בריבוע חלקי r. אם אנחנו נבודד מפה את הרדיוס נקבל mv חלקי qb. נחזור לביטוי של זמן המחזור ונציב את הרדיוס במקום r ונקבל ש-t שווה ל-2 פאי חלקי v כפול mv חלקי qb, ואז נקבל שלזמן המחזור שקול ל-2 פאי m חלקי qb. עכשיו במקרה הזה t1 זה זמן השהייה בשדה המגנטי, כלומר t1 שווה לרבע זמן מחזור. זאת אומרת שרבע של הביטוי שכתבנו עכשיו שווה ל-t1. אז אם אנחנו נכפול את הביטוי ברבע נקבל את t1, זה כפול רבע גם. נקבל שהביטוי הזה שווה לפאי m לחלק ל-2qb. זאת אומרת שהמסה שווה ל-t1 כפול 2 כפול qb לחלק לפאי, ואז המסה שווה ל-3.729 כפול 10 במינוס 7 כפול 2 כפול 1.6 כפול 10 מינוס 19 כפול על שדה המגנטי 0.05, זה לחלק לפאי, ואם אנחנו נציב את זה במחשבון נקבל שמסת החלקיק שווה בקירוב טוב ל-1.67 כפול 10 מינוס 27 קילוגרם. וזה בעצם הפתרון לסעיף ב', וזה סעיף א'. יוצרים שדה מגנטי אחר B2, גם הוא אחיד ומאונח לדף באזור המלבני KJFC שנמצא מעל האזור המלבני הראשון כמתואר בתרשים 2. מעניקים לחלקיק שוב את אותה מהירות התחלתית V0 והוא נע במסלול המתואר בתרשים 2. הוא יוצא מן המלבן KJFC בנקודה P במאונח לצלע KC. נתון כי המרחק KP שווה ל-62.6 סנטימטרים. וזה נמחק פה בשאלה, אבל שואלים אותנו בעצם מה גודלו וכיוונו של השדה המגנטי B2. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על הסרטוט, אנחנו נראה שהחלקיק נכנס בעצם במהירות כלפי מעלה ופועל עליו כוח מגנטי ימינה. אז אם נעשה את כלל יד ימין או כלל יד שמאל, אנחנו נקבל שכיוון השדה המגנטי B2 הוא יוצא מן הדף. ועכשיו בשביל למצוא את הגודל שלו אנחנו בעצם צריכים לבטא את הרדיוס וככה נוכל למצוא את השדה. עכשיו, מה זה בעצם הרדיוס? למה הוא שווה פה? אנחנו צריכים לראות שהקטע KP נתון לנו. עכשיו,
הקטע KN שווה לרדיוס שהחלקיק עבר במלבן הראשון, ולעומת זאת NP זה הקוטר. זאת אומרת, אנחנו צריכים למצוא את אורך הקטע NP על ידי החסרה מ-KP את רדיוס התנועה של החלקיק בשדה הראשון, ואחר כך לחלק אותו לשתיים. עכשיו, אנחנו נמצא את KN שהוא בעצם שווה לרדיוס של החלקיק, על פי המשוואה שכתבנו קודם. אז KN שווה ל-MV חלקי QB של החלקיק, אז 1.67 כפול 10 מינוס 27 כפול 2 כפול 10 בשישית וחלק ל-1.6 כפול 10 מינוס 19 כפול 0.05, ואם אנחנו נחשב את הדבר הזה כאן, אנחנו נקבל, נציב במחשבון ונקבל 0.4175 מטרים. זאת אומרת, הקטע NP שווה ל-KN שווה ל-KP פחות KN. זאת אומרת ש-NP שווה ל-0.626, כי אמרתי את זה למטרים, פחות 0.4175. עכשיו, הרדיוס שווה לחצי של NP. אז אנחנו נחלק את כל זה כבר בשתיים, ואנחנו נקבל כי רדיוס התנועה שווה ל-0.1025 מטרים, ואני בכוונה רושם את כל המספר שיצאו תוצאות עגולות, ואנחנו יודעים שהוא מבצע גם כאן תנועה מעגלית, זאת אומרת הרדיוס על פי אותו פיתוח שווה ל-MV חלקי QB2 הפעם, ואם אנחנו נעשה העברת אגפים אנחנו נקבל ש-B2 שווה ל-MV חלקי Q כפול R, שאם אנחנו נציב בעצם במחשבון נכתוב 1.67 כפול 10 מינוס 27 כפול 2 כפול 10 בשישית, נחלק ל-1.6 כפול 10 מינוס 19, וכל זה כפול המספר שקיבלנו פה. אנחנו נקבל כי B2 שווה ל-0.2 טסלה. וזוהי התשובה לסעיף ג'. הוסיפו למלבן AKCD שני לוחות טעונים שביניהם יש שדה אחיד. לאחר שהחלקיק עובר בנקודה P ונכנס שוב לאזור המלבן, הוא נע בקו ישר בין שני הלוחות ויוצא מן המלבן בנקודה Z כמתואר בתרשים 3. אנחנו צריכים לחשב את השדה החשמלי, את הגודל וכיוון שלו. אז קודם כל, אנחנו יודעים שהוא חוזר בחזרה על שדה B1 שכיוונו נכנס לתוך הדף. כלומר, אם המהירות לפה והשדה נכנס לתוך הדף, אז זה אומר שהכוח המגנטי יפעל על החלקיק ימינה. ולכן, בגלל שהוא נע בקו ישר, שכל הכוחות הפועלים עליו הוא 0, זה אומר שהאף אלקטרוסטטי צריך לפעול בכיוון הנגדי. אנחנו יודעים שהמטען חיובי וככיוון הכוח החשמלי הוא ככיוון השדה החשמלי שפועל בעצם על מטען חיובי, ובגלל זה אנחנו יכולים להסיק שהכיוון של השדה החשמלי E הוא שמאלה. עכשיו, בשביל לקבוע את הגודל שלו, אנחנו פשוט צריכים להשוות בין הכוחות. אז E כפול Q שווה ל-QVB, נצמצם את Q, E שווה ל-2 כפול 10 בחזקת 6 כפול השדה המגנטי באזור 1 שהוא נתון ב-0.05, ונקבל שהשדה החשמלי שווה ל-1 כפול 10 בחמישית ניוטון לקולון. וזהו הפתרון לסעיף הזה. בסעיף האחרון אומרים לנו שמעניקים לאותו חלקיק את אותה מהירות התחלתית, אך הפעם מונע במסלול הפוך פשוט. נכנס במונח ל-AD, עובר דרך נקודה Z, P, N ו-M, ויוצא במונח מצא ל-AK. עכשיו צריך לקבוע אם הפכו את הכיוון של אחד או יותר מהשדות. אז בוא נסתכל, החלקיק, אני אסתכל קודם על B1. החלקיק נכנס לשדה ככה ופועל עליו כוח מגנטי שמאלה. אם נעשה את כלל יד ימין או כלל יד שמאל, אנחנו נקבל שכיוון השדה המגנטי B1 הוא יוצא מן הדף.
כלומר הוא יתהפך. אם נסתכל על B2, החלקיק בעצם נכנס מכאן, פועל עליו כוח מגנטי לכאן. אז אם נעשה את כלל יד ימין שוב ואת כלל יד שמאל, נראה שכיוון השדה המגנטי הוא נכנס לתוך הדף. אז בעצם כאן הוא נכנס לדף, כלומר נהפך. עכשיו בואו נסתכל על התנועה בבורר מהירויות. אנחנו מצאנו ש-B1 הוא יוצא מן הדף. זאת אומרת שהוא נכנס לבורר מהירויות במהירות, V0, פועל עליו לפי כלל יד שמאל, כוח מגנטי ימינה. עכשיו, בשביל שהוא ימשיך לנוע בקו ישר, צריך לפעול עליו F אלקטרוסטטי שמאלה, והמטען חיובי עדיין, כלומר, הכיוון של השדה החשמלי נותר שמאלה, כלומר, היא ללא שינוי. ולכן התשובה לסעיף ה' זה שהפכו רק את כיוון השדה B1 ואת כיוון השדה B2. וזהו הפתרון לשאלה 5 בבגרות 2024 חשמל.